מה קורה מגנובים? הבנתם את המינר חדש, והיום אנחנו עוד פעם משחקים בפול גייז, ותרשמו לערוץ, שימו סאב, לייק, אפילו פעמון, כי התוכן הזה בשבילכם הכל. ואם אתם לא מכירים אותי, אני רון גיימס, ויש לי סדרת מיינקראפט, אז לכו לצפות בה, יש לי הפתעה שם, והיא עדיין מתוכננת, והיא הרבה זמן, היא מתוכננת כבר, ואני מנסה, וגם יהיה עוד הפתעה בפרק הזה, אני אחזור לכם. וחברים, חזרתי, זה המשחק, הדבר הזה, מי שלא יודע, המשחק הזה קוראים לו פול גייז, אני מציע לכם לקנות אותו. הוא בפלייסטיישן 4, פלייסטיישן 5 נראה לי, דברים כאלה. הוא גם באקסבוקס, אני לא זוכר איך קוראים לאקסבוקס, אבל הוא באקסבוקס הלבן או השחור. ווואו, זה שלב מלא. איך אי אפשר להיפסל בו? וואו, כמה? איך הם עשו את זה? לא. הלאה. טוב, יאללה, בוא נמשיך. וחברים, לא. היא מלא, בואנה, מה זה? אני לא מצליח לעבור. מה? לא, די, אני לא מצליח לעבור את זה. נו. טוב, בואו נעשה את זה. אתם מסתיר. נו, באמת, זה מסתיר לי. נו, באמת. לא. הנה, כבר כולם עברו. זה מעצבן זה. לא מאמין, הוא באמת. חבר, זה מעצבן. לא, אני מגיע אחרון. לא. והפסדתי. טוב, נעשה עוד סבב. הלאה חברים, אנחנו המשכנו, וזה שלב עם דלתות, שכל פעם יש דלתות שנפתחות. יש שלב דומה לזה שצריך לזהות דלתות, איזה או נשברה, כאילו איזה דלת אמיתית. זה שלב, אני מאמין, קצת יותר קשה, כי אתה מחכה המון זמן. הנה. אוי. יש! זה היה כל כך קרוב. לא מאמין. הנה, זה האחרון. הנה. ואסור להיפסל. והנה, הצלחתי. הלאה חברים, נעבור לשלב הבא. והנה, חזרנו. בואו נראה מה יש פה. אוי. צריכים לזכור את הריבועים, איזה כל צורה יש על הריבועים, ואז על המסכים האלה יהיה צורה, כאילו פרי יותר נכון, ואז כל הקוביות האלה ייעלמו, ואז צריכים לזכור, פה אבטיח ושם בננה. אבטיח, בננה, אוקיי? פה אבטיח וזה בננה, אוקיי? עכשיו אם יהיה אבטיח אז אני נשאר פה, אם יהיה בננה אז אני הולך לבננה. בוא נראה מה יהיה. נראה אבטיח, הלאה. אבטיח. הנה. עכשיו
פה. אבטיח, תפוז, בננה. אבטיח, תפוז, אבטיח, תפוז, בננה. אבטיח, תפוז, בננה. אוקיי. אוקיי. פה אבטיח, פה תפוז, פה בננה. מה? אבטיח? טוב. עוד פעם. זה אצלי פה. אוי. בואו, כולם משחקים מהמחשב, אני לא מבין. ענבים, זה. זה. אוקיי, אבטיח, ענבים, תפוז, בננה. אבטיח, ענבים, תפוז, בננה. אוי, זה פה. אומייגאד, כולם הולכים לפה. הלאה. עכשיו זה היה... הלאה. רגע, מה קרה? אין אינטרנט או משהו? מה קורה? אוקיי. הלאה. בואו נמשיך. עברנו את השלב השני או ראשון? כן, השני. עכשיו יהיה השלב השלישי, ואולי נשיג את הכתר. אוקיי, זה השלב הזה, אוי ואבוי לי. וואו, זה נראה כל כך קשה, כל כך מסובך. יואו, אני לא יודע כלום מזה עכשיו אפילו. אומייגאד. אוי. אני לא נראה שאנשים בכלל יצליחו להגיע. באמת. אני לא מבין בזה. אוי. יו, הנה הצלחתי. הלאה. בוא נראה. לא! אוי. חברים, יש פה באג. אני לא בטוח אם זה באג. אוי, צריכים עכשיו לחזור. באמת. אוי. מה עשיתי? הנה, זה סוויש. אוי. רגע, מה? איך נפסלתי? לא יודע, חברים, איך נפסלתי. אבל בואו נעשה עוד משחק. יו, זה בסה? היא לא מצליח. אפשר להיות 500. טוב, יאללה. תרשמו בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה איזשהו סקין. אתם רוצים שאני אעשה סקין או משהו. שאני אבחר סקין. בואו נראה אם אני רוצה להחליף. בואו נעשה את זה ובואו נחליף. ואת זה לא רואים. מה זה? ובואו נחליף לזה. בינתיים אני בוחרת, אתם גם יכולים לבחור. את זה עדיין נשאיר. לא, הלאה, זהו. והלאה, בואו נתחיל משחק. אני אחזור. חברים, חזרנו. את השלב הזה היה בפרק הקודם. ומי שלא ראה בפרק הקודם, תלכו לראות. עכשיו, כאילו אם אתם רוצים, אני מעדיף כדי שתכירו יותר את המשחק, כדי שתכירו יותר אותי, וגם את הסדרת מיינקראפט. אני ממליץ לכם. ובום. בום, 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 בום. אוי. תעלה, יש. והשיטה לעבור את זה, כולם יודעים כנראה פשוט להיות פה. לא יודע איך מישהו נפסל השקעה מזה. הנה, את זה אני לא אנסה, לא. הוא אשכרה הצליח. לא! טוב, אני אנסה את זה. אוי, כבר עבור. וסוויש! כן, ידעתי. טוב, בואו נעבור מהצד השני הפעם.
ולפה. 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 חברים, סליחה שעצרתי, פשוט אמא שלי רצתה אותי, נפסלתי. וחברים, חזרנו, ונשלב שהיה גם בפרק הקודם, וזה כאילו קופצים על כמו צפרדעים, קופצים, הנה, ככה, 1, 2, 3, ככה. אוי, נו באמת, דפקו אותי. לא! יו, חברים, זה היה כל כך קרוב. זה היה כל כך קרוב. אוי, את זה אני בפרק הקודם אני נתקעתי. האמת ש... רגע. לא. כבר התחילו נראה לי לעבור. לא, איזה מעצבן. יש. לא, איזה מעצבנים. אוי. ו... הנה. יש. בואו נראה. אני צריך. לא, יו, זה מעצבן, זה... כבר התחילו לעבור, מה יש לי? מה יש לי? וואו. הנה. בואו נראה. יש! חברים, הצלחתי, ומה זה? וואי! חברים, עברתי, נעבור לשלב. וחברים, הנה השלב. הלאה. אני עוד מעט אסיים את הסרטון. רגע, והנה. בואו נראה. אני התנין, הסקין, והאמת שאני לא יודע אם הייתי שורה ראשונה כזה, זה היה כזה, אני לא יודע, היה משהו אחר. או למה אני בא מהצד? שבא מהצד, יש לו אותו סקין, רק לא אותו מכנסיים. בום. והנה. סוויש וסוויש ובום ובום. היי, לא. יו. מה זה? יש. לא. הנה עברתי. ובום. עוד שנייה אני מסיים. לא, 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 לא. הפסדתי. טוב חברים, תודה רבה שצפיתם. תרשמו על הערוץ, שימו סאב, לייק, תפעילו פעמון, ויאללה ביי.